נבנה בתקופת גנץ אתה ידעת, אתה הסכמת. נתת להכניס את הביטחון. את הביטחון לבפנים ידעו בדיוק כמה מערבלים נכנסים. ידעו שזה לא הולך למטרות בניין בתים. למה נתת? אף אחד לא האיים עליך. את פשע, לא צריך לעשות ועדות. ועכשיו הוא משחק אותה בתור הביטחוניסט, איזה ביטחוניסט? אני הייתי מתבייש, אדום ביקט נשמתי, אם הייתי מלוכלך בכזה מעשה. כל שלטון החמאס יכול להיות רק על זה. כל המנהרות לא נבנו למען רכבת או למען שום מעשה פוזיטיבי. הכל המנהרות נבנו מהתחלה וכולם ידעו את זה. עכשיו צריכים חיילים טובים לשפוך את דמם, להיכנס לתוך כאלה מערות? ואותם חיות טרף יוצאים מהמערות כמו ארבעה חושים בלילה כדי להרוג בנו? אז מה צריך לוודות, תגידו לי? אני לא יודע על מה. אמת ברורה וחד משמעית. אז עוד עושים סקר אי, מנדטים והוא יקבל 40 מנדטים? מה, עיני האנשים צריך מה המדינה, אין בה אנשים אינטליגנטים? מה, מה הוא הצליח שהוא היה רמטכ"ל? מה? איזה הישגים? אני אגיד לכם איזה הישג, בשנת 2011 אימץ גנץ את המלצת הוועדה כדי לשנות את פקודת מטכ"ל, לפתוח את נוסח התפילה בקריאה ממלכתית, לזכור עם ישראל את בניו ובנותיו. כפי שנוהגים הכופרים. תמיד אמרו בצה"ל, יזכור אלוקים את כל החללים, כמו שאנחנו עושים בכל קהילות ישראל בעולם. הוא בא ועקר את האמונה מדבר הכי אלמנטרי. גם לחיילים המתים, הוא בא ועקר להם את האמונה מכל המשפחות. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, מה זה עם ישראל? יזכור אלוקים? זה הגנץ הזה. היית בפנים ברצועה, ב-2012 מבצע עמוד ענן, 2014 מבצע צוק איתן, הרסת מנהרה אחת? לא. גנץ, תקשיבו טוב, נזכר בדוח מבקר המדינה. כי אחד מאנשי מערכת הביטחון שלא הציגו הצגה מספקת לקבינט yeah. את איום מנהרות התקיפה לפני המבצע. נדעו איך הוא המדינה. אז איך בן אדם כזה יכול לשבת בקבינט המלחמה?